בדיונים הקודמים שלנו עסקנו במרכזיות של השאלה של קדמות וחידוש, האם העולם הוא נברא בזמן או נצחי. ראינו איך השאלה הזאת בעצם קשורה לבעיה מטאפיזית עמוקה יותר, על אודות מהותו של האל, האם יש לאל רצון, האם הוא פועל כסובייקט בעל רצון בעולם, מחדש, רוצה, או האם פעולתו של האל יותר קשורה לחוכמה, לא לרצון, דהיינו מקור יציב, לא משתנה של הסיבתיות בעולם. ראינו גם שהרמב"ם בפני השטח של מורה הנבוכים גרס שהעולם נברא, שיש רצון, העולם מחודש, זה מאפשר גם את ההתגלות. כשנכנסנו לשאלות אחרות שנוגעות לבעיה הזאת, נבואה, השגחה, בעיית הרע, ראינו שהרמב"ם מסביר את כל התופעות האלה שהן באמת מרכזיות לדת ישראל על פי תפיסת הקדמות. זאת אומרת, הוא מראה לך כיצד אתה יכול להבין נבואה בלי התערבות רצונית של האל, כיצד אתה יכול להבין השגחה בלי התערבות רצונית של האל, כיצד בעיית הרע לא נפתרת באיזו התערבות רצונית של האל לעתיד לבוא בעולם שאחרי העולם, אלא יש משהו במבנה הסיבתי של העולם, ביקום כשלעצמו, כשאנחנו מקבלים אותו, שהוא אמור להראות את תבונת האל וחוכמתו, ושבאמצעותו אפשר להסביר את תורת ישראל. הדברים האלה נמשכים אל סוגיה לא פחות מרכזית במורה נבוכים, אגב, גם לא פחות מרכזית בתולדות המחשבה היהודית לדורותיה, ויש שאלת טעמי המצוות. כל הגות יהודית באשר היא אמורה לתת פשר למעשה המצוות. קיום המצוות הוא עניין מרכזי לדת ישראל, ליהדות. והאופן שבו בין היתר נבדלות גישות מחשבה או תפיסות עולם של הוגים שונים, זרמים שונים בתולדות ההגות היהודית, היא ביחס שלהם למצוות. ומעניין כשהרמב"ם בחלק האחרון של מורה נבוכים, שהוא מוקדש לכל שאלת טעמי המצוות, ניגש לבעיה, הוא מציב אותה בפרספקטיבה של קדמות וחידוש. ויש פה כבר מהלך מעניין שייתן לנו את הרקע המאוד ייחודי שהרמב"ם ניגש לבעיה הזאת. הרמב"ם אומר את הדברים הבאים בפרק הראשון שלו, שעוסק בהקדמה שלו לטיפול בטעמי המצוות. אני מדבר על חלק ג' פרק כ"ו של מורה הנבוכים. הוא אומר, כשם שנחלקו בעלי העיון מבני התורה, אם מעשיו יתעלה באים בעקבות חוכמה, או בעקבות חפץ בלבד ולא מתוך בקשת תכלית כלל, דהיינו, כמו שדיברנו קודם, שיש מחלוקת האם מעשה הקדוש ברוך הוא הם תוצר של החוכמה, של הסדר הסיבתי, של המבנה של היקום, או בעקבות חפץ בלבד, דהיינו הם פעולות רצוניות, שרירותיות, שמראות על כוחו הריבוני החופשי של האל, כשם שיש מחלוקת על העניין הזה, כך נחלקו אותה מחלוקת עצמה בציוויים שצווינו. דהיינו, אותה מחלוקת עקרונית עצמה חוזרת ביחס לשאלת המצוות. כי יש מי שאינו מבקש לזאת טעם כלל. יש מי שלא מבקש למצוות בכלל טעם, ואומר שהמצוות כולם בעקבות חפץ בלבד. דהיינו, המצוות הן ביטוי לרצונו של האל. ככה האל רוצה. ויש מי שאומר שכל צו ואיסור מהם באים בעקבות חוכמה ומכוונת בהם תכלית כלשהי, ושלכל המצוות יש טעמים, ובשל תועלת כלשהי נצטווינו בהם, ולכולם יש טעם. אני רוצה, מה בעצם אומר הרמב"ם פה? זה עיקרון מאוד חשוב במחשבה שלו. שאלת היחס למצוות היא בעצם, מלבד האופן שבו היא מפרשת מרכיב מהותי בפרקטיקה היהודית, בדרך החיים היהודית, היא גם שאלת היחס לאל. דהיינו, האם האל פועל באופן שרירותי של רצון חופשי, שבו במקרה של מצוות הוא מטיל את מצוותיו על האדם כי כך הוא רצה, בלי לחפש להם משמעות, או שכמו שיש לחפש בעולם תכלית וטעם ותבונה, והאל הוא בעצם ביטוי לחוכמה, למבנה סיבתי, כך במצוות צריך לחפש את טעם המצוות והמשמעות שלהם. עכשיו, הרמב"ם
וזה אחד הדברים שמייחדים אותו כהוגה, גם בשאלה הזאת נוקט בדרך החוכמה, דהיינו, אם נרצה להגיד בהקשר הזה בתפיסה של קדמות העולם. כמו שאנחנו מחפשים את חוכמת האל ביקום, כמו שאנחנו רואים ביקום ביטוי לחוכמתו של האל, כך אנחנו צריכים בתורה עצמה, במצוות, לבקש ולמצוא את חוכמתו של האל. והרמב"ם בהקשר הזה דוחה תפיסה אחרת, אלטרנטיבית, של המשמעות של החיים הדתיים והמצוות. והתפיסה הזאת אומרת ככה, בעצם לא צריך לחפש טעם למצוות. ההפך. מתן טעם למצוות מרוקן אותם מהערך הדתי. מה המשמעות הדתית של מצווה? משמעות הדתית של המצווה היא היכולת של האדם לכפוף את רצונו מול רצון האל, ובאקט הקנייה הזה, או אם נרצה אקט ההתמסרות הזו, בעצם נמצאת משמעות של המצוות. אפשר להגיד שייחוס טעם למצווה מרוקן אותה מערך דתי. הרמב"ם שולל את העמדה הזאת בצורה מאוד חריפה, גם בגלל שהוא לא רואה באל איזשהו רצון שרירותי מצווה שמפגין את כוחו על ידי ציווי רצוני, אבל גם בגלל שהוא מזהה איזה מרכיב, מה שנראה בעיניו כמעט פתולוגי, כמעט חולני, בתפיסה הדתית של המצוות כגזרות מלך בלי טעם שיש להיכנע להם. בפרק ל"א של אותו חלק של מורה נבוכים, אומר הרמב"ם את הדבר הבא. יש אנשים שקשה להם מתן טעם למצווה מן המצוות. רצוי להם ביותר שלא תושכל לציווי ולאיסור כל משמעות. יש להם עניין עקרוני לא לתת משמעות למצוות. מה שמחייב להם את זאת היא מחלה שהם חשים בנפשותיהם, שהן הם מסוגלים לדבר עליה והן הם מטיבים להביעה. האנשים האלה מונעים על איזה מרכיב, איזה חולי נפשי, שהם לא מבררים אותו, הם לא מסוגלים להביע אותו בצורה מלאה. כי הם סוברים שאילו היו המצוות האלה מועילות למציאות זאת, ונצטווינו בהם משום כך וכך, אזי כאילו באו מתוך מחשבתו ושיקול דעתו של בעל שכל. אבל אם הן דבר שאין מושכלת לו משמעות כלל, ואין הן גורמות תועלת, אזי הן באו בלי ספק מן האל. כי אין מחשבתו של אדם מביאה לדבר מזה. זאת אומרת, יש פה טענה מאוד מעניינת שמסתתרת מאחרי המגמה לא להעניק טעם למצוות. כאילו העובדה של המצוות אין להם פשר, נותנת להם איזשהו סגב. הרי אם היה להם פשר, כל אדם זה מין תוצר של שיקול דעת תבוני שהיה יכול להינתן ביד האדם. כאילו הרמב"ם אומר, כאילו כדי לתת לתורה משמעות אלוהית נשגבת, צריך להפוך אותה לשרירותית. הרמב"ם רואה בזה תפיסה פתולוגית או תפיסה שגויה מאוד של היחס לאל. האל הוא מקור של חוכמה, וכמו שצריך לחפש את חוכמתו בטבע, כך את חוכמתו בתורה. כך שהעמדה העקרונית, הדתית של הרמב"ם, וזאת השקפה, כמו שאני אומר, לא רק ביחס לטיבן של המצוות, אלא ביחס לתפיסת האל והמשמעות של הסגב האלוהי, התפיסה של הרמב"ם היא שלכל המצוות יש טעם. גם מצוות שעל פניו נראה לנו שאנחנו לא יודעים מה טעמם, אבל יש להם טעם. והמאמץ הגדול של הרמב"ם בפרקים האלה של מורה הנבוכים שעוסקים בטעמי המצוות, זה בעצם לחשוף ולגלות את תבונת האל בתורה, דהיינו את הפשר המושכל, התכליתי של מערכת החוק של היהדות. הרמב"ם ניגש לבעיה הזאת, הוא אומר, כשאנחנו מסתכלים על כל התורה כולה, יש לה בעצם שתי תכליות. התכלית אחת שהוא קורא לה תיקון הגוף, שהיא אגב משותפת לתורות או למערכות חוק לא רק אלוהיות, לא רק התגלותיות. כל התורה עוסקת בתיקון ענייני האדם, בתיקון יחסים בין בני האדם, בניסיון להשכין שלום, להפחית אלימות, כל דיני החבלה ומה שנקרא המשפטים שעוסקים ביחסים שבין אדם לחברו מכוונים
כמו בכל מערכת חוק, ליצירת סדר חברתי. התורה גם לא רק מעוניינת ליצור סדר חברתי באשר הוא, היא גם מעוניינת לייסד או לטעת באדם נטיות מוסריות, מידות טובות, חמלה, רחמים, מידות כאלה שיאפשרו לו יחס הוגן, יחס נכון אל שכניו, ושייצרו איזשהו דבק חברתי שיבטיח הרמוניה ויציבות חברתית. הדבר הזה הוא, והרמב"ם אגב מביא לכך דוגמאות מדיני הנזיקין, מתחומי המשפט הפלילי, מהתחומים שבהם החמלה והחסד מוטמעים באדם דרך מעשה המצוות. זה בעצם מה שנקרא מרכיב משותף לכל מערכת חוק באשר היא. התכלית השנייה של המצוות, שבזה התורה או החוק האלוהי מתייחדת, היא לא רק להביא לשלמות, תקינות המצב הגופני של האדם, אלא גם לשלמות הנפשית, אם נרצה הרוחנית של האדם. והתורה פה מכוונת את האדם אל הדעות הנכונות. היות והאדם בשלמותו, לפי הרמב"ם, היות והשלמות האנושית היא היכולת שלנו להכרה מלאה של היקום, היכולת שלנו להבחין בין טוב ורע וגם בין אמת ושקר, התורה מכוונת את האדם אל שלמותו האחרונה. במובן מסוים, אם שואלים את הרמב"ם, מהי תכלית כל התורה כולה? תכלית כל התורה כולה היא להביא את האדם לידי פריחה, לידי מימוש האנושיות שלו באופן מלא באמצעות החוק. זה ההפך, צריך לשים לב. התורה במובן הזה משרתת את האדם. היא באה לשם תיקונו, לשם היכולת לאפשר לו פריחה של חיים רוחניים מלאים. היא לא באה להכניע אותו, להפוך אותו ליצור שבאקט רצוני מציית לאל נגד האינטרסים שלו, נגד הפריחה שלו. וזאת התמונה שהרמב"ם מתאר על תכלית התורה, כשלתכלית השנייה, החשובה, זאת שהופכת את התורה לתורה, השלמות האנושית של האדם, השלמות הנפשית שלו, בתחום הזה נכללים כל האיסורים שקשורים לעקירת דעות שליליות, עקירת דעות לא נכונות. כל איסורים שקשורים בעבודה זרה כמובן. האיסורים על המאגיה, זה מאוד חשוב. הרמב"ם אוסר בצורה מאוד עמוקה כל תפיסת עולם מאגית, תפיסת עולם לא רציונלית, שכוללת אסטרולוגיה ואמונות תפלות כאלה ואחרות, או מה שהרמב"ם חושב כאמונות תפלות. אמונות שאין להן הסבר מדעי, שאין להן, הן בנויות על איזושהי הנחה של סגולות פנימיות של עצמים מאגיים. היא עוקרת, התורה עוקרת עמדות שליליות, עמדות מוטעות, והיא גם מטמיעה עמדות נכונות, ראיית עולם מטאפיזית נכונה, אחדות האל, אי גשמיותו, קיומו, היא בעצם מכוונת את האדם אל האמת. כשהרמב"ם מטפל בתחום הזה, הוא מביא בפנינו את אחת הדוקטרינות הנועזות ביותר במורה הנבוכים, גם השנויות במחלוקת במורה הנבוכים, כי עדיין אם אנחנו רוצים להסביר הסבר רציונלי לכל המצוות, ישנן מצוות שעל פניהם הן נראות חסרות הסבר. האיסור לאכול בשר וחלב, איסור שעטנז שבו לאדם אסור ללבוש בגד שיש בו צמר ופשתים יחדיו. יש לנו איסורים מובהקים שעל פניהם הם נראים כמו שלמדנו אצל סעדיה גאון, הם נראים מצוות שמיות, הם נראים מצוות שאין להם פשר, וכל עניינם שלא יהיה להם פשר. כשהרמב"ם הולך לטפל בסדרה שלמה של מצוות, הוא אומר את הדבר הבא, שהוא גילה את סודם, הוא גילה את פשרם, על ידי העיסוק האינטנסיבי שלו בהיסטוריה של העולם האלילי. היה ספרות אלילית שהרמב"ם קרא ולמד אותה היטב, שהיא במסורות הטקסטים הערביים שהוא קרא בהקשר הזה, היא נקראת העולם הצבאי של הצבא.
שכנראה המקור, ההקשר ההיסטורי שלו בא מאזורי חרן, מאזורי שבעיראק היום, והוא קורא את הטקסטים האלה, והוא מגלה דבר מאוד מעניין. הוא מגלה שכשלומדים את הפרקטיקות האליליות, מבינים הרבה מטעמי המצוות, כי טעמי המצוות היו מכוונות לשלילה של הפרקטיקות האליליות האלה. למשל, הוא אומר, הנה אני רואה שבבגדי הכמורה של העולם האלילי הזה, יש להם עניין מיוחד מהסיבות המאגיות שלהם. יש להם עניין מיוחד ללבוש בגדים מצמר ופשתים יחדיו. אני גם רואה, הוא אומר, שהם, הנה, אסור להקיף את פאת הראש, אנחנו יודעים שאסור לגלח את הפאה. הוא אומר, הנה שם בטקסטים האלילים האלה אתה רואה שזה מנהגם. זאת אומרת, יש עולם שלם שהוא נראה לנו היום חסר פשר, אבל הוא חסר פשר בגלל שאנחנו לא מכירים את הריאליה ההיסטורית שבה התורה ניתנה. אם היינו מכירים את הריאליה ההיסטורית שהתורה ניתנה בה, דהיינו היינו יודעים היטב את ההקשר האלילי שהתורה מכוונת לעקור, היו הרבה מטעמי המצוות בפשרם נגלים לנו. דהיינו, יש פה, אם נרצה, היסטוריזציה. יש פה טענה שהתורה מובנת מתוך ההקשר ההיסטורי הקונקרטי שבו היא ניתנה. אפשר להגיד אולי צעד ראשון, ויש כאלה שיתנו את זה, צעד ראשון במה שנקרא מדע הדתות. דהיינו, אתה רוצה להבין למה התורה מתכוונת, תלמד את הרקע התרבותי שמולה, שבתוכה התורה נמצאת, ותבין את המשמעות של התורה מתוך ההקשר הזה. הטענה הזאת מקבלת פשר יותר חריף, אולי יותר עמוק, ובאיזשהו מובן יותר סקנדליוזי, מבחינת התפיסות הדתיות הרגילות. בטענה נוספת שהרמב"ם אומר שקשורה להיסטוריות או להקשר הזמני המסוים של המצוות. הוא אומר את הדבר הבא. כשהתורה נלחמת באלילות, היא עושה שני דברים. אחד, זה שלילה של פרקטיקות אליליות. כשתבין שאלה פרקטיקות אליליות, תבין גם את התורה. אבל הדבר השני שהתורה עושה, שהוא הרבה יותר מעניין וחריף, יש דברים שהתורה יודעת שהיא לא יכולה לעקור. יש פרקטיקות שהתורה מבינה שלא ניתן לעקור אותן. ומה שהתורה עושה, זה היא מחפשת, היא מכילה אותן, והיא יוצרת להם, אם נרצה, תחליף מעודן, בלי לעקור אותם לגמרי. בהקשר הזה, זהו טעם שהרמב"ם נותן לגופי תורה מאוד מסיביים, הקורבנות, וכשהרמב"ם מסביר את טעם הקורבנות בפרק ל"ב של מורה הנבוכים, בחלק ג', בהמשך של תפיסת המצוות, הוא אומר את הדבר הבא. הוא אומר, כשאנחנו מדברים על עבודת האל באותה תקופה, הוא אומר, הדרך המפורסמת בעולם כולו, שהסכינו אליה באותם הימים, והפולחן הכללי שגדלנו עמו, לא היה אלא להקריב מיני בעלי חיים באותם מקדשים שהציבו בהן הצורות, ולהשתחוות להם ולהקטיר קטורת לפניהם, היראים והסגפנים שהיו באותם ימים, דווקא אנשים המתמסרים כליל לשירות אותם מקדשים העשויים לכוכבים, כפי שהסברנו. זאת אומרת, באותה תקופה, כשהתורה ניתנה, הפולחן של הקרבת קורבנות בעלי חיים במקדשים שבהם יש בהם את צלמי האלים, הוא אומר, זה היה הפרקטיקה, והאנשים היראים, הסקפנים, הצדיקים, התמסרו לעבודה הזאת באופן מלא. לא הצריכו חוכמתו יתעלה ועורמת חסדו, הנראית בבירור בכל מה שברא, שיצווה עלינו לדחות את מיני דרכי פולחן אלה, לעזוב אותם ולבטלם. כי זה היה באותם ימים שאין לעלות על הדעת לקבלו, בהתאם לטבע האדם, אשר לעולם נוח לו במה שהסכין אליו. היה הדבר דומה באותם ימים, כאילו בימינו היה בא נביא הקורא לעבוד את האל, והיה אומר, האל ציווה עליכם שלא תתפללו אליו ולא תצומו,
ולא תשבעו אליו בעת צרה. עבודתכם תהיה רק מחשבה בלי מעשה כלל. הרמב"ם אומר את הדבר הבא. המחוקק האלוהי הוא רגיש להקשר ההיסטורי שבו החוק ניתן. אי אפשר היה לעקור את עבודת הקורבנות. עבודת הקורבנות הייתה חלק המובן מאליו, הבסיסי ביותר של הריטואל הדתי של אותם ימים. מה עושה המחוקק האלוהי? הוא מתעל את עבודת הקורבנות לדבר שמרומם את העם מהמשמעויות של הפרקטיקה הזאת. למשל, הוא קודם כל מרכז אותם במקום אחד. קורבנות אפשר להקריב רק במקדש בירושלים, לא בשום מקום אחר. הוא אוסר את הבמות, הוא מצווה על ריכוז הפולחן. באותו מקדש אין גם צלם ודמות של האל. אתה נכנס בחדרי החדרים של המקדש הזה, ופסלו של האל כמובן לא קיים, בגלל שהאל הזה הוא אל רוחני, מופשט, נשגב, הוא ללא צלם ולא דמות. דהיינו, הניסיון, התורה היא מדריכה, יש לה מרכיב חינוכי, והיא מתחשבת באותו מצב הדתי של האדם בהקשר ההיסטורי שבו הוא נמצא. מעניינת אגב האנלוגיה שהרמב"ם נותן שם באותו קטע שקראנו. הוא אומר את הדבר הבא. אם היינו עושים את אותה אנלוגיה ביחס לימינו, עקירת הקורבנות בשעת מתן תורה הייתה דומה לזה שנביא היה בא ואומר לנו, אל תתפללו, התורה אוסרת את התפילה. התורה אוסרת את הצומות ואת כל דרכי הפולחן האלה, תעבדו את האל במחשבה. הוא אומר, הרי זה היה לא נקלט, אי אפשר היה לייסד דת על בסיס של ציווי כל כך רדיקלי. הרמב"ם משתמש פה בביטוי עורמת חסדו, האל בעורמת חסדו. כמו שבהקשר אחר של אותו עניין הרמב"ם נותן את המשל, כמו שהטבע מספק לעובר ולתינוק באמצעות ההנקה, אוכל שאותו מסוגל לעכל עד שאיברי העיכול שלו וההתפתחות הביולוגית שלו תאפשר תזונה מלאה יותר. דהיינו, הטבע עצמו מתחשב בתהליך ההתפתחות הביולוגית של היצורים האורגניים שאותם הוא מחלקל. ככה גם התורה עצמה היא רגישה להקשר ההיסטורי שבה היא ניתנת. כמובן, זה רעיון מאוד מעניין. יש בו בצורה מאוד עמוקה כדי להסביר את הפשר של החוק. במקרה הזה, הקורבנות. אבל הוא מעלה תהייה, אם נרצה, הוא מעלה מבוכה, אפשר לראות גם למה צריך להסתיר אותו. כי לכאורה, אם השתנו הזמנים, והיום הבעיה הזאת של האלילות או הקורבן, הרי הקורבן, מה הבעיה בקורבן? הקורבן מניח תמונה אנתרופומורפית של אלה שצריך להאכיל אותו, שמגישים לו ארוחה. היות והיום אין לנו דחף עבודה כזאת, זאת לא העבודה הדתית המקובלת, למה אנחנו ממשיכים את הרעיון הזה, לפחות הלכה, אם לא למעשה, את ההלכות של קורבנות, ואנחנו אומרים שצריכים להמשיך את ההלכה הזאת היא קבועה ונצחית, לכאורה ההסבר ההיסטורי מערער על סמכות החוק. ובאמת לא מעט אנשים, לא מעט הוגים, כשהגיעו לקטעים האלה בטעמי המצוות של מורה הנבוכים, ראו בהם סיכון לנצחיות החוק ולסמכותו, על ידי האופן שבו אנחנו קושרים את הפשר שלו לזמן היסטורי מאוד מסוים שבו הוא ניתן. וזה מאוד מעניין, אגב, הרמב"ם עצמו רגיש לעניין הזה, והוא אומר, כשהוא עוסק בטעמי המצוות שבהם התורה קובעת שאסור להוסיף על המצוות ואסור לגרוע, שהחוק צריך להיות נצחי. הוא אומר טענה מאוד מעניינת, הוא אומר, מנקודת מבט של החוכמה המוחלטת, חוק זה דבר שצריך להשתנות. החוק האלוהי הוא דבר שצריך להשתנות. למה? כי הוא צריך להיות רגיש לנתונים האנושיים שלהם הוא ניתן. הרי כל תכליתו ועניינו של החוק היא לעקור אמונות לא נכונות, לטעת את האמת, להדריך את האדם אל אורח החיים האמיתי והראוי, ולכן הוא צריך להיות רגיש לנקודת הזמן ההיסטורית. אלא מה?
אם הוא היה משתנה בהתאם להיסטוריה, הסמכות שלו הייתה נפגעת. לכן, יש לנו עיקרון מסדר שני, הקובע, שאת החוק אסור לשנות. בגלל ששינוי החוק היה גורם ליצירה של פחיתות של ערכו בעיני הקהל שאמור להיות נאמן לחוק. למרות שבאופן עקרוני הייתה סיבה טובה מאוד לשנות אותו. דהיינו, יש להבחין, וזה דבר מאוד חשוב. הרמב"ם כבעל הלכה הרי במשנה תורה מכניס את כל הלכות הקורבנות במקדש. יש להבחין בין טעם החוק למקור הסמכות של החוק. הטעם של החוק הוא היסטורי, הוא מאוד מסוים, אבל מקור הסמכות של החוק הוא מעל הזמן. כי החוק שיהיה תלוי בזמן, סמכותו תתערער. ולכן מנקודת מבטו של הרמב"ם, נתינת טעם היסטורי לחוק, להלכה, אינה מבטלת את סמכותה כשההקשר ההיסטורי השתנה. וכמובן זאת עמדה מאוד מעניינת, מאוד רדיקלית, שקשורה בהיסטוריות של החוק. מרכיב נוסף, אגב, שמאוד חשוב, והוא קשור, אם נרצה, להבנה של הרמב"ם, שהתורה לא ניתנת ליחידי סגולה. היא הדרכה לקהילה שלמה, היא אמורה להעלות קהילה שלמה ממצב אחד למצב שני, לדרגה יותר גבוהה. וכשנותנים חוק לקהילה צריך להתחשב בנתונים הסוציולוגיים ההיסטוריים שבהם הקהילה נמצאת. וזה קשור גם, אגב, למושג המיתוס. הרמב"ם יודע שאחד האופנים שבהם האלילות שולטת על בני האדם, ההמון, ולהמון הזה יש כוח מדמה, וכוח המדמה של ההמון אומר שההמון הזה בעצם לא יודע להבחין בין מה שאפשרי לבין מה שנמנע. זה המובן של הדמיון ששולט בהמון. ההמון הזה נתון למניפולציות. איך הכהונה האלילית שולטת בו? היא אומרת לו את הדבר הבא: אם לא תעשה את הפולחן ההזוי הזה והזה, אם לא תקריב את ילדך למולך, לא יהיה לך חיטה, לא יהיה לך יבול להאכיל אותך ואת בני משפחתך, הוא מאיים עליו. היות וההמון הזה לא יודע אם הדבר הזה נכון סיבתית או לא, הוא מיד יעשה. מי לא... הרי אנחנו נעשה את הכל כדי להבטיח את חיי ילדינו. ולכן כשהתורה נלחמת במיתוסים האליליים, היא לא יכולה להגיד באופן ישיר, תשמעו, הרי זה הבל, הורות רוח. הדבר הזה אין לו פשר, העולם הסיבתי, המדעי לא בנוי כך. אין קשר סיבתי בין העברת הבן למולך ליבול. הטענה הזאת לא מספיקה, היא לא תניע אנשים. מה שאתה צריך לעשות, וזה מה שהתורה עשה, זה כדי לשחרר את האדם מהאלילות, אתה אומר לו, אם תעביר את בניך למולך, תבוא הבצורת. אתה לא יכול להשתחרר ממיתוס, אלא על ידי מיתוס נגדי. מה היתרון של המיתוס הנגדי? שלפחות הוא מוליך אותך לאט לאט אל תמונת עולם יותר ראויה. ויש פה, אם כך, יש לנו תפיסה מאוד עמוקה של טעמי המצוות, שהיא קשורה בשני דברים עקרוניים. האחד שלמצוות עצמם בכללם יש טעם, וטעמם הוא הבאת האדם לידי שלמותו. זה אגב תפקיד החוק. זה התפקיד של חוק. חוק אלוהי כמובן הוא לא רק מכוון לבניית הסדרים של היחסים האנושיים, הוא בנוי גם ליצירת השלמות האנושית של האדם. והרעיון השני שהוא מאוד מרכזי, זה שכשהחוק הזה ניתן, הוא ניתן בתוך הקשר מסוים ומתוך רגישות למצבה של הקהילה והעם שאליה החוק ניתן. ולכן ההבנה של פשרם של פרטי הפרטים של המצוות היא נגזרת מההבנה של הקונטקסט ההיסטורי האלילי שבם המצוות ניתנו. אני רוצה להעיר עוד הערה להשלמת התמונה של טעמי המצוות.
הראינו מה שהרמב"ם קורא עורמת חסדו של האל, טובו של האל. הפילוסוף, האדם החכם, כשהוא בא למקדש, אפשר להגיד אגב גם כשהוא מתפלל, פה אני רוצה להעיר, לא רק המזבח, לא רק המתן של האוכל לפני האל הוא בעייתי, גם התפילה לכאורה כפרקטיקה דתית בעיני הפילוסוף היא נראית בעייתית, והרמב"ם אומר, לכאורה היה עקירת הפולחן של הקורבנות, היה דומה כאילו נביא היה אומר לנו תפסיקו להתפלל. היינו אומרים רגע, מה נשאר מההתנסות הדתית בכלל? מה הבעיה בתפילה? התפילה לכאורה על פניה בסדרה מניחה תמונה אנתרופומורפית, גישה לפני מלך, כאילו אתה ניגש לפני מלך בשר ודם. בהתחלה אתה משבח, אחר כך אתה מבקש, אחר כך אתה מודה. אתה פונה בדרכי הפנייה אל סמכות אנושית, אתה מזכיר לו את זכות אבות, אתה מזכיר לו את מעשיך, אתה פונה אל רחמיו. הדימוי האנתרופומורפי, לא גשמי במובן של מתן תזונה לאל, אבל פנייה כפנות האדם אל סמכות אנושית. ואומר הרמב"ם, כמובן את זה אי אפשר לבטל, זה חלק מההתנסות הדתית, אבל עדיין הפילוסוף, כשהוא משתתף בתפילה, הוא לא משתתף בה רק בתורת אותו אדם שלא רוצה לערער על החוק והוא חלק מהקהילה. זאת גם חובתו של הפילוסוף. כשהוא עוסק בעניין הזה, הוא משתמש באחד הקטעים המאוד מרתקים בהקשר הזה, של התמונה הזאת, של עבודת השם של המשכיל, עבודת המשכילים. בפרק נ"א של חלק ג' של מורה הנבוכים, שזה ממש סוף הדיון בטעמי המצוות. והרמב"ם אומר, ביחס לאותו אדם שכבר אין לו תמונה אנתרופומורפית של האל, מה הוא עושה כשהוא מתפלל? הוא משתמש בתפילה, הוא עוסק בתפילה כתרגיל רוחני מדיטטיבי, שבו הוא מאמן את עצמו להפנות את המחשבה מענייני העולם. כן? הוא מפנה את המחשבה מהאחיזה של ענייני העולם עליו. הוא עוסק, אם נרצה, בתרגיל של מדיטציה. וככל שהוא מרחיב את תחום התפילה, כך הוא מסוגל יותר ויותר להשתחרר מהאחיזה של צרכי העולם ודחפיו על עולמו הפנימי. וכך למשל בשעות הלילה שהעולם כבר לא תובע אותו, שהמולת העולם כבר לא נמצאת שם, הוא יכול להפנות את מחשבתו ודעתו אל האל, אל המושאים הגבוהים הרוחניים של ההוויה. וכשהוא מאמן את עצמו עוד ועוד, הוא מגיע ליכולת שהיא נדירה, שהיא מצויה רק אצל אנשי מעלה מאוד נדירים. הרמב"ם אומר, אברהם אבינו, הנביאים הגדולים, משה רבנו, הוא מסוגל להיות, אם נרצה, על הטייס האוטומטי. זאת אומרת, הוא מבצע את הפעולות היומיומיות. הוא קונה, מוכר, עמל, עושה את כל מה שאדם צריך לשם תחזוקת חייו, כשכבר התודעה הפנימית שלו נמצאת במקום אחר. זה, אם נרצה, המצב הזה של אהבת השם, אהבת האל. היכולת שלך להמשיך את הפעולות היומיומיות ולהיות בתודעתך קשור כל הזמן למרכיבים העמוקים של ההוויה. כך שגם לאדם המשכיל, גם המשכיל במובן הזה של זה ששלל את התמונה האנתרופומורפית של האל, התמונה המואנשת של האל, לפי הרמב"ם. גם לאדם הזה, כל הפרקטיקה הדתית, שלכאורה על פניה בנויה על בסיס של הנחות מענישות, הוא, הייתי אומר, מגייס או רותם את הפרקטיקה הזאת לצרכים של, נקרא לזה, תרגיל רוחני, שמאפשרים לו להשתחרר מהוויות העולם ומאחיזת העולם על חייו, ולהפנות את המחשבה אל האל. להגיע למצב
שיקרא בתולדות הפילוסופיה של הדת, תולדות המיסטיקה, המצב הזה של דבקות. דבקות המחשבה ביסודות העמוקים הראשוניים של ההוויה ובאל. אנחנו ראינו אם כך, כשמסתכלים על תפיסת המצוות של הרמב"ם, כמו גם ביחס לשאלה של היחס לנבואה והשגחה ובעיית הרע, שהרמב"ם מסביר את טעמי המצוות לאור התפיסה של החוכמה. ברור לנו, וזה הרמב"ם יוצא חוצץ בצורה מאוד חריפה, נגד הטענה שהפשר של המצוות הוא נעוץ באקט הרצוני השרירותי של הריבון האלוהי שמצווה את האדם. הרמב"ם דוחה את התמונה הזאת. זאת התמונה של הרצון, של החפץ המוחלט. הוא מפרש את טעמי המצוות בהתאם לחוכמה, כמו שהוא פירש את הנבואה בהתאם לחוכמה, כמו שהוא פירש את ההשגחה, כמו שהוא פירש את בעיית הרע. עומדת עדיין בעינה השאלה, עד כמה, ופה ההבדל בין הקריאה הרדיקלית, הפילוסופית הרדיקלית של מורה הנבוכים והקריאה השמרנית, עד כמה חודרת הטענה הזאת של תפיסת הקדמות אל לב ליבה של האמונה היהודית. הקוראים היותר השמרנים שלהגיד לזכותם הם נאמנים לפני השטח של מורה הנבוכים, לטענה שעולה מורה הנבוכים, יגידו ככה. הרמב"ם מגן על בריאת העולם. יש אקט של רצון ראשוני שמייסד את ההוויה. יש אקט גם של רצון ראשוני שמייסד את ההתגלות, נבואת משה. אבל אנחנו לא מבינים את כל עולמנו וחיינו בהתאם להרחבה של עיקרון הרצון הראשוני הזה לכל פעולה ופעולה. דהיינו, הרצון הראשוני הזה מכונן טבע שיש לו פשר וחוכמה, כמו שהרצון הראשוני הזה של ההתגלות מכונן תורה שיש לה פשר וחוכמה. הקוראים הרדיקליים יותר, שאמרנו שהם טוענים שהרמב"ם יש לו טענה אזוטרית, טענה נסתרית על משמעותו של מורה נבוכים, יטענו שרעיון הקדמות, הרעיון של החוכמה, של הסדר הסיבתי, יורד עד השיטין, עד יסודי הדת עצמה, ובעצם הרמב"ם לא האמין בחידוש העולם. הוא חושב שנבואת משה היא בעצם נבואה שניתן להסביר אותה בהסבר טבעי, סיבתי, על דרך החוכמה, והיא בעצם, החוכמה מקפת, או נגיד ככה, הפילוסופיה מקפת את כל המרכיבים של דת ישראל. דהיינו השאלה, אם נחזור לנקודת המוצא בהבדלים בין שתי הקריאות האלה, השאלה היא השאלה הבאה. האם הרמב"ם פתר את המתח של הנבוך בין תורה לחוכמה, בין אמונה לפילוסופיה, על ידי זה שהוא אמר, אפשר עדיין להגן על אמונת החידוש ועל אמונת ההתגלות, בגלל שהפילוסופיה מגיעה לקצה יכולת ההשגה, ואת זה היא לא יכולה להוכיח. ואנחנו כמאמינים, אנשי התורה, מקבלים את החידוש וממילא את ההתגלות. זה היה לכאורה ההישג הפילוסופי של מורה הנבוכים. דהיינו, אתה יכול להמשיך להיות יהודי נאמן ולהיות עדיין פילוסוף. זה עדיין לא אומר שמכאן ואילך הכל נס והכל רצון שרירותי וכו' וכו'. אבל הרגעים היסודיים של כינון הדת, הבריאה וההתגלות, הם בנויים על רצון. זה פשר אחד של יישוב המתח, יישוב המבוכה של הנבוך. הפשר השני, שהקוראים הרדיקליים יותר של מורה נבוכים נתנו, הפילוסופים יותר, אמרנו שמואלי בן תיבון, אמרו, לא, ההישג הגדול של מורה הנבוכים, זה אומר ככה, אני אבוא אליך, המשכיל, הפילוסוף, והראה לך שאני יכול לפרש את כל מושגי התורה על דרך הקדמות, אלא, וזה מאוד חשוב, שתדע שהפירוש הזה הוא אזוטרי, הוא נסתר, ואסור בשום פנים ואופן להפיץ אותו כדוקטרינה הפומבית של דת ישראל. בכל מקרה, שתי הקריאות הללו יודו ויסכימו
מרכיב מאוד עמוק, אולי מהפכני במחשבה של הרמב"ם כהוגה, היה הניסיון להעמיד את הפשר הדתי במצוות, בנבואה, על העובדה שהיקום כמו התורה, הם מגלים את חוכמת האל, וזה, אם נרצה, המפגש שבין האדם לאלוהיו. זה בסיס המפגש שבין האדם. החוכמה מתגלמת בסדר הסיבתי עצמו, ולא בפריצה של הסדר הסיבתי עצמו, באקט, נרצה, הרציונלי, האי-רציונלי או הא-רציונלי, המסתורי של הנס. הצעד הבא, אנחנו אמרנו ובואו נסיים את הדיון שלנו בהגות של הרמב"ם. הצעד הבא של הרמב"ם היה קשור במהלך השלישי החשוב שלו. דיברנו בינתיים על שני מהלכים חשובים. האחד זה השינוי במושג האלילות, ההפנמה של שאלת האלילות אל האיקון הפנימי של האדם. ההישג השני או המרכיב השני של ההגות שלו זה הדגש על הסדר הסיבתי כמדיום ההתגלות הבסיסי ביותר והחשוב ביותר של האדם, של הדת, של האל. מה שנעשה עכשיו זה נעסוק במרכיב השלישי, לא פחות חשוב משני המרכיבים השונים, הקודמים, והמרכיב הזה עוסק בטענה שבעצם הרמב"ם מבטל את ההבחנה המקובלת בין מה שפנימי למסורת ומה שחיצוני לה, בין נרצה דת ומדע. ואנחנו נצטרך בשביל זה להעמיק במשמעות הדתית שהרמב"ם מייחס למדע, למטאפיזיקה, לפילוסופיה.